שלום, שרוני, מה שלומך? כמה זמן לא ראיתי אותך. פגשנו את שמואל שבא בעצם למסור לנו דרישת שלום מדפנה דקל. הכל בסדר? אפשר לתת לך רגע חיבוק לפני שממשיכים? חיבוק גדול גדול, נראה אותך. איזה כיף לי. רק בשביל זה שווה לבוא, תאמינו לי. המון המון זמן היא שכבה במיטה, בערך 3 חודשים. ביקשנו שאם הוא יוכל לערוך להם הולדת, והמשאלה שלה שאם אפשר להביא את דפנה דקל ואת דודי דור. רק בעת הגעתה של דפנה דקל ודודי דור, שרון הסכימה לרדת מהמיטה, וזו היה בעצם הפעם הראשונה לאחר 3 חודשים שהיא ירדה. זה שעמותת נותנים תקווה בעצם נתן לנו ייעוץ רפואי עם מיטב המומחים שנמצאים בארץ, בהתייעצויות, ובעצם מה שיש לי לומר על עמותה נותנים תקווה, זו עמותה שהרימה משפחה מהקרשים. והביאה אותם לימים טובים יותר ועם חיוך על הפנים. ילד חולה זה מערער את כל היציבות המשפחתית. וכשילד נמצא בבית חולים, אנחנו מעוניינים שהמשפחה תהיה לידו עד כמה שאפשר. בעניין הזה אגב, אם אנחנו מדברים על נותנים תקווה, אז גם לשמוליק במיוחד ולכל המערכת שהוא מוביל, יש תרומה מאוד חזקה בשיפור היום-יום של הילדים והמשפחות שלהם פה. באנו להביא לך איזה משהו, רוצה לאכול, לשתות? בואי נביא לה. ביי, כמה שעמותת נותנים תקווה ושמוליק ייחודיים בנכונות שלהם לעזור תמיד למשפחות בכל שעה, בכל תחום, אין בקשה שהם לא עומדים בפניה. גם הדברים הקשים, אף פעם אנחנו לא מקבלים תשובה שלא. נותנים תקווה עוזרת להחזיר לילדים את החיוך, חיוך שכבר עבד להם. ילדים שנמצאים בבתי חולים, שהשגרה שלהם התהפכה, שהחיים שלהם והיום יום זה לא כמו החיים שלנו. להחזיר לילדים את החיוך. כשאתה כל כך עייף, כל כך תשוש נפשית, פיזית, אחרי כמה ימים ככה של מתח, של חוסר ודאות, ואתה ככה ממתין בחוץ, בחוסר סבלנות כבר, רוצה לדעת מה יקרה, מה יהיה, מה התוצאות, מה קורה עם הילד שלך. התמיכה שלהם והעזרה שלהם, אפילו שזה דברים קטנים, אבל זה דברים שבאמת עזרו לי, זה דברים שלא קיבלתי אף פעם משום מקום. זה טיטולים, זה אוכל, זה מזון, זה הפתעות, המון הפתעות לילדה. שרון הסכימה להרבה מטרנה, שיתנו לה את כמות הנוזלים שהיא צריכה, ובהמשך לזה גם להמון טיטולים עקב הכמות הרבה של הנוזלים. על ידי מזון ושתייה שהם תרמו לנו ברגעים הקשים שהמתנו בחוץ, ולא היה לנו את הכוח, את החשק, את הרצון, את הזמן להכניס משהו לפה. נציג של עמותה, נותנים תקווה, כתב את הבקשה שלנו, ולאחר כמה ימים חזר אלינו בתשובה שהעמותה דואגת לשלוח לנו באופן רציף טיטולים ומטרנה.
רגע של ייאוש וחוסר אונים נותנים תקווה נכנסה לתוך חיינו ונתנה לנו את הכוח להמשיך. זה אומר, מהדברים הקטנים שבאמת הילדה מאוד התרגשה לקבל אותם, זה מתנות, הפתעות למיניהם וכל הדברים האלה, לדברים הגדולים שזה כוכבי טלוויזיה, מסיבות, טיולים, ארגונים. תודה רבה. תודה רבה.